אם הסיסמה למייל שלכם היא השם של הכלב והספרה אחד בסוף, הסרטון הזה בשבילכם. יכול להיות שממש עכשיו האויבים שלנו מנסים לפרוץ לחשבונות המייל או הרשתות החברתיות או אפילו חשבונות הבנק של אלפי ישראלים. אם הם יצליחו, יהיה בזה נזק עצום. לכולנו יש סיסמאות שמגינות על החשבונות שלנו. המייל, חשבונות רשתות חברתיות, בנקים וכולי. ההבטחה של החשבונות האלה היא קריטית לשלוות נפשנו ולאורח חיינו. אבל על רקע המלחמה, החשש מתרחב לתומכי חמאס בכל העולם שיכולים לבצע מתקפת סייבר, החל מאנשים פרטיים ועד גופים מסודרים במימון ממשלות עוינות. אם אויבינו יצליחו לפרוץ באופן נרחב לחשבונות המייל או הרשתות החברתיות או הבנקים של אלפי ישראלים, האפקט שלהם יכול להיות עצום. אז היום אני רוצה להציע טיפ וחצי לגבי מה שאנחנו יכולים לעשות כדי לשפר את המצב. הטיפ הראשי הוא לא ממחזרים סיסמאות. לכל אתר, לכל חשבון, סיסמה שונה. הסיבה פשוטה, אם מצליחים לפרוץ לאתר הבישול החביב עלינו ולגנוב משם את הסיסמה שלנו, הסכנה היא שהפורצים יגלו הרבה יותר מאשר את טעמנו באוכל. אם החזרנו שם את הסיסמה של המייל, אז הם יוכלו להשתמש בסיסמה הגנובה כדי לפרוץ גם לחשבון המייל. באתר haveibeenpwned.com, הכתובת נמצאת על המסך, יש רישום של 12 מיליארד חשבונות שנפרצו. זה יותר מכמות בני האדם על פני כדור הארץ. הם יכולים להזין שם את כתובת המייל שלכם, לא את הסיסמה, ולגלות אם הכתובת נמצאת במאגר של חשבונות שנפרצו. אני הזנתי שם את הכתובת המייל האישי שלי, והיא מופיעה כפרוצה בשלושה אתרים ישנים שונים. אבל אני לא מוטרד במיוחד, מכיוון שאני משתמש בטיפ שאמרתי קודם. לכל אתר, לכל חשבון, סיסמה שונה. איך נזכור את כל הסיסמאות השונות האלה? לדוגמה, לי יש כרגע בערך 300 סיסמאות. אני לא מסוגל לזכור את כולם בעל פה. אז מה עושים? הנה החצי טיפ המובטח. את הסיסמאות רושמים. אלברט איינשטיין כבר אמר, ההפך מלשכוח זה לרשום. אם יש לכם מעט סיסמאות, נניח 20, תרשמו על דף או במחברת. אם יש לכם הרבה, יש אפליקציות טובות לשמירת סיסמאות, שזה כבר נושא לטיפ אחר, אבל חפשו אותם ברשת. ואם אחרי שנים של צפייה בסרטים אתם פוחדים שהטיפ הזה בעייתי כי האויב יגלה את מה שכתבתם בפתק שלכם, אתם יכולים להירגע. הקרים ופושעי סייבר לא ממש נוהגים לפרוץ לבתים ולחפש מחברות עם סיסמאות. קל להם בהרבה למצוא את הסיסמה באתרי הבישול. אז, לא ממחזרים סיסמאות. לכל חשבון, סיסמה שונה. ואת הסיסמאות רושמים. הטיפ וחצי הזה לבדם יכולים לצמצם משמעותית את האיום הדיגיטלי עליכם. אז אני ממליץ מאוד לאמץ אותם.